במטרה לסייע לתושבי הכפר הפלסטיני ספא שליד גוש עציון בעבודה חקלאית, יצאו ישראלים ואורחים בינלאומיים לשטח החקלאי כדי לקטוף עלי גפן. יש יותר מבג"ץ אחד שמעגן את הזכות של אנשים לעבור באדמה, ואני אומר לך שאתה טועה. אז קדימה לחזור, אני אומר, אתה רוצה לך עכשיו, אתה לא רוצה, נעצור אותך. זכותנו לעשות את העבודה החקלאית. קדימה, על הכיפה. בידיים אזוקות, מצוידים בדוח המכיל 600 עדויות על איזוק לא חוקי של פלסטינים במהלך מעצר וחקירות שבק, יצאו פעילים של הוועד הציבורי נגד עינויים למיצג מול בית המשפט הגבוה לצדק. חנה, בואי! כל בנזל, אין מפשע בנזל. שים עליו עזקים, שים אותו בתוך הג'יפ. תוריד את היד שלך מהצוואר שלי! תגיד לי, הוא מתנגד למעצר? אתה מוכן להגיד לי את היד? אחת השיטות הנפוצות ביותר והקלות יחסית של התנכלות ועינויים היא השימוש באזיקים, בין באזיקונים שבצהל ובין באזיקים שבשבת, לא למטרות לגיטימיות של למנוע פריחה, של להגן על העצור או על החוקר, אלא כאמצעי חקירה וכאמצעי להתעללות. עדויות שנמצאות בידי הוועד לגבי איזוק צהל מאחורי הגב ואזיקוני פלסטיק באופן הדוק הם בסביבות של 600 עדויות של אנשים בשנה האחרונה. השיטות האלה הן מנוגדות לדין הישראלי וגם לדין הבינלאומי ולפסיקת בג"ץ שהייתה בשנת 99 שקבעה שאיזוק מכאיב הוא איזוק אסור. מה אתם עושים פה? אנשים באים לחלקה שלהם לקטוף עלים, זה מה שאתה עושה. הנה, אתה רואה אותם? הנה, בקשו אותנו כאן וחתמו את הדרך ומנעו מאיתנו לעבוד את האדמות שלהם לעבוד בהם. בשבוע שעבר המתנחלים חתכו את העצים תחת האף שלהם והם רואים אותם ושומרים עליהם. אותם החיילים שאתה רואה כאן. אבל מה מסמל את הכיבוש? זה הסמל של הכיבוש. אתם רואים אותם? אלו הכובשים. אנחנו פה כי היום, ה-26 ביוני, זה יום ההזדהות הבינלאומי עם קורבנות עינויים. אנחנו כאן כי לכל אחד מאיתנו יש אחריות לכך שאנשים אחרים לא יסבלו.